ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה. ערב טוב לך גיא, היי סליחה ציון מרילי, אהלן ערב טוב. אתה יודע שפעם הייתי שוער גם? באמת? כן. היה אמור להיות כאן ערב גיא חיימה, ואנחנו בהחלט מבינים אותו, מבינים את מכבי חיפה. ערב טוב לך ניסן קניאס. ערב טוב. אבירם היה להפקה והביצוע טכניקה באולפני רדיו חיפה. אבירם, רק תזכור, תוכנית צריך לשמוע את הכל התוכנית. אבירם יקיר, הכל בסדר, אנחנו צוחקים, הכל בסדר. אנחנו איתכם עד השעה 6, משדר מיוחד של ספורט ברשת, בלגן במכבי חיפה, בלגן אחד גדול. אני לא בטוח שפרד רוטן ומוחמד אלח שורדים את השבוע הזה במכבי חיפה, ציון מריל, אני חושב שלא. אנחנו גם נעבור גיא לוזון בית"ר ירושלים עוד מעט. מי שמחייך זה ברק בחר, שאם הוא לא היה מנצח אתמול, לא יודע מה היה מצבו. הוא גם היה מעומד. אני לא יודע מה היה מצבו. לא, אני לא חושב שהיה מעומד, אבל זר פרחים ענקי צריכים לקנות אלונה וברק בחר. למכבי חיפה שלא לקחו את בן סער. מכבי חיפה כנראה חשבו שהפועל באר שבע זה מונית ספיישל, אתה שולח, מפעילים את המונה, ומתי שאתה רוצה אתה קורא לו. זה לא עובד ככה, צריך להקוט על הברזל שהוא חם. הייתה הזדמנות פז להביא את השחקן הישראלי הכי טוב, החלוץ הישראלי הכי טוב בארץ, בעברה חופשית, וההולנדים לא רצו להביא אותו. אני אומר לך את זה חד משמעי. ורק בשביל זה אני שולח כאן לך כמה אנשים את ההולנדים. אבל יש לי משהו לומר לו עדי מכבי חיפה. הוא מבוסס לחלוטין. יש לי משהו לומר לו עדי מכבי חיפה. אנחנו נהיה כנראה כמובן ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, מכבי תל אביב. אנחנו נעבור הכל, הפועל חדר, אנחנו לא נשאיר פה קבוצה, אנחנו נדבר עליה היום בערב, כמה משדר שלנו של ספורט ברשת. המשודרת, תוכלי משודרת באמצעות דף הפייסבוק ספורט ברשת, דף הפייסבוק 0404, וכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות של מכבי חיפה ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, מכבי נתניה, מכבי תל אביב, והפועל חיפה שהולכת ומדרדרת. אבל אני רוצה לומר משהו לאוהדי מכבי חיפה. ראיתי אתמול את אוהדי מכבי חיפה, חלקם, לא חלק גדול, אבל חלקם, ולא ספורים דרך אגב הפעם, יוצאים נגד הבעלים של המועדון ינקה לשחר. טעות. אין לי שום דבר עם ינקה לשחר. טעות. חוץ מזה שאני מכבד אותו, בעלים של מכבי חיפה, ואני מכבד אותו. אבל תחשבו לכם, מועדי מכבי חיפה, מה אתם עושים בזה? אתם קוראים לינקה לשחר אליך הביתה. תקבלו פה את אלי תביב, זה מה שאתם רוצים? תחשבו רגע על זה. אלי תביב מחכה לקבוצה. אלי תביב יש, לו, יש לו כסף, אל תגיד לי לא. אלי תביב, אני לא יודע, יכול להיות, יכול להיות שאלי תביב יבוא ויאמר, רגע, מכבי חיפה זה מועדון ענק, מועדון גדול, הייתי בפועל תל אביב, הייתי בביתר ירושלים, עזוב את כפר סבא, הנה הולך למועדון גדול עם 20-30 אלף אוהדים בכל משחק, יבוא למכבי חיפה. אם תהיה לאפשרות הוא יקפוץ על זה. זה מה שאתם רוצים, מועדון מכבי חיפה, מי למתוח בקורא כזו אחרת אלי תביב? אני יכול להגיד לך, שהבנתו בכדורגל היא מתוך ידיעה. שזה לא פעם ולא פעם ששמעתי באוזניים שלי את ינקלה ואת האנשים הכי בכירים שאיתו, שגם במידה ומתי שהוא ימכור את מכבי חיפה, זה יהיה רק למישהו שהוא יודע שהוא יכול להחזיק את המפעל חיים או שלו. או עדי מכבי חיפה, אתם רוצים שיינקלה ימכור? תחשבו מי יבוא במקום! תחשבו על זה! ינקלה הוא, לא, הוא למרות הטעויות, ואי אפשר לנקות הטעויות, בסדר. כל אדם עושה טעויות, אני אומר עוד אני פעם, לא צריך את הוא, לא, שלי, גם את שלי לא. הוא לא הבעיה, הוא יכול להיות הפתרון, והפתרון הכי טוב, הוא רק צריך למנות אנשי מקצוע יותר טוב ממה שהוא הביא בשנים. רונית אריאלי סגל כותבת, בחיים אלי תביב לא יהיה פה, מאיפה את יודעת? דרך אגב, הוא לא פסול. הוא לא פסול, הוא איש עסקים. רק מכל מקום שהוא מגיע בסוף, זאת, שאני, הוא לא פסול, הוא הולך בכאוס. כן. אבל זה יכול לקרות, ציון מרילי, אתה יודע? לא, אני לא חושב שזה יכול לקרות. שלא ירצו לרצה להשקיע אותה. אני מעלה השערה. אתה מעלה השערה בסדר, אין בעיה. אני חושב, אני אומר לך שזה לא יכול להיות. זה לא יכול לקרות. למה? אתה רואה את אלי תביב מוציא מעל 30 מיליון. אני לא רוצה, שלא תהיה טעות. אני רוצה שיינקה לשחר יישאר מכבי חיפה, שלא יחשבו אחרת. יינקה להישאר כי הוא הדמות הכי מתאימה למכבי חיפה, היום ובעוד 10 שנים גם. הכי מתאים. דוב, רגע, שוזף. אני לא קיבלתי שום קפה והוא גם מאסף בן דוב. ולא מדודו בזק, לא נפגשתי איתם חודשים, אם לא אפילו שנים. גם אני. לא נפגשתי איתם. אין לי איתם שום בעיה, לא עם דודו, שאני מודה שדודו גם חבר שלי ברמה האישית. גם שלי. ואין לי בעיה עם אסף בנדוב, הוא לא עשה לי שום דבר רע בחיים, אין לי איתו שום בעיה, ואני לא יודע. אסף בנדוב גם לא משחק כדורגל. הוא לא השחקן במכבי חיפה. במכבי חיפה יש צוות מקצועי שהביאו לפה את מוחמד אלח ופרד רוטן. אסף בנדוב לא משחק כדורגל, הוא לא שחקן. תראה, אני גם רוצה... אין לי את שום דבר, דיברת אותו חודשים רבים. גם את מוחמד הלך ואת פרד רוטן, אני רוצה להבדיל ביניהם. גם ינקלה לא דיברתי מלא זמן, אבל לא יודע מה העניין. יש פרד רוטן ויש מוחמד הלך. לפי דעתי, מוחמד הלך לא יכול להישאר במכבי חיפה עוד יום אחד.
לגבי פרד רוטן, אני עדיין לא בטוח. אלי תביב, תרשמו לכם. אם ינקה לשחר עוזב, תכניסו את זה טוב טוב לראש שלכם, אוהדי מכבי חיפה. זה לא יקרה, הוא לא יעזור. אתם יכולים לקבל את אלי תביב לטוב, ולאחר איך שאתם רואים את זה. הוא מביא כדורגל נפלא, הוא יודע להביא לשחקנים זרים. השאלה היא, מה אתם חושבים? שמעון אלבד, ידיעות אחרונות וויינט, היה לנו ערב טוב. מה אתה אומר על האפשרות? אם ינקה לשחר יחיד, ואני קורא לו, אל תעזוב ינקלה, אל תעזוב. זה לא על הפרק, זה לא על הפרק. הוא לא יעזוב. אני מקווה שזה לא על הפרק. גדי, למה אתה חושב שהוא יעזוב? כי תשמע, אתמול ההתנהגות, נקלה, אתה יודע, או אתה מבוגר, באים, פחות תכבדו אותו, מה אתה יודע? אתה יודע מה חרה לי? זה הפריע לי. חרה לי שינקלה שחר הלך לשם גם לבד. שאף אחד מאלו ממכבי חיפה, והיו שם אנשים לצד הלוח. יאללה, לא ראינו, ראינו. לא משנה, ראיתי בווידאו, שאף אחד לא הלך וליווה אותו. אבל תחשבו על זה, אם ינקלה עוזב, אחד המועמדים יכול להיות, עוד פעם לטוב ולרע, איך שאתם רואים את זה, אלי תביב, מה אתה אומר שמעון אלבז? ערב טוב. ערב טוב, זה לא על הפרק בכלל, עזיבה של ינקלה שחר. זה לא על הפרק. זה בכלל לא משהו. אני, רגע, תודה, תחשבו. גדי, אלה השערה. ניבלתם, מה? הוא אלה. ציון וניסה, ניבלתם. מה זה ניבלתי? ניבלתם ועדם הקווי חיפה, אה? קודם כל, אני מאחל ליאנקלה שחר עוד שנים ארוכות ורבות. גם אני, בוודאי. ושיהיה בריא, זה הכי חשוב, ושימשיך להיות בבן של מכבי חיפה. הנה, מוריס מנחם, אוהד הפועל בשבע, כותב, אין על שחר, גבר, לא מגיע לכם, אומר לו עדי. חד משמעי. למה? אוהדי מכבי חיפה רובם הגדול מראויים לכך, בוא, לא כולם איזה, לא... קהל אדיר, ואני אומר חשוב, כל מועדון עם התצוגות של השנים האחרונות היה מתפרק, ולא מגיעים אפילו 2,000 צופים למשחקים. עדיין, מכבי חיפה מביאה כל כך הרבה קהל, למרות שנים כל כך קשות. מה הרי, יעקבי, מה די קלי, תתקדם, אתם יכולים עכשיו בעולם של המושגים של הכדורגל, מכבי חיפה תוצאה למכירה, ציון מרילי, שמעון אלבז, ניסן קנס, אם ינקלה יחליט, די, נמאס לי מכל מה שקורה, יכול לבוא גם אלי תביב, ולהציע הצעה. הוא יכול לבוא ולהציע הצעה. למה אתם לא חושבים על זה? תקשיב. אני חושב על הכל, אבל אני אומר לך שיאנקלה, גם אם הוא ימכור, גם למי שהוא ימכור, זה יהיה רק לאחד שהוא מאמין. הוא קיבל 26 מיליון שקלים ממשה חוגג. נו, אז מה, פה הוא יצטרך לשלם לפחות פי 8 מיליון. אני לא מבין, אתה העלית עכשיו איזה השערה שלך. גדי, חשבתי על זה בלילה. זה לא רלוונטי. רגע, מה עשו עוד עם מכבי חיפה? לא תביב ולא אלי, לא יהיה פה. זה לא יקרה. אני לא יודע. יש אנשים אחרים שיכולים לקחת את זה בצורה שקטה ורגועה וטובה. הם אנשים טובים, אגב. ונעימיה. אבל יש שיאנקלה צריך להישאר. נכון. הוא לא משחק כדורגל. אז מה זה עולה לפרק בכלל? לא יודע, אני מעלה את זה. שמעון. כן, מה קורה שם? מה עם פרד רוטן ומוחמד הלך? פרד רוטן, כל מי שממתין למוצא פיו של יאנקלה שחר, פרד רוטן נשאר במכבי חיפה. וישרוד גם את הפגרה הזו, וגם הוא יגיע למשחק הבא של מכבי חיפה לאחר הפגרה. נגד מכבי. ישראל גבי כותב, גדי, מי ישלם בארץ 300 או 250 מיליון שקלים? קודם כל, אני לא חושב שמכבי חיפה שווה 250 או 300 מיליון שקלים. בוא, אתה יודע... גדי, אתה יודע מה למדתי על מה שווה? אם יש מי שמשלם, מה זה שווה? מכבי חיפה זה מותג? תגיד לי, דיה סבא שווה 2 מיליון יורו? אבל זו סתם השערה, אני לא אמרתי שאלי תביב, שאף אחד לא יחשב אחרת, פשוט אני מעלה השערה. תחשבו, במושג כאן, במוחים מועדון, יכול להיות שאלי תביב יבוא ויאמר, אני רוצה את מכבי חיפה. אם יש משהו למכירה על המדף, תמיד יהיו קופצים. מבחינה תאורטית אתה צודק, אבל מעשית זה לא יקרה. אתה צריך להבין שאלי תביב מתנהג כמו בעל עסקים וכמו סוחר. הוא איש עסקים והוא סוחר. הוא קונה דברים כמציע, אם יש מציע, חצי מחיר אני מוכן לקנות. רבע מחיר אפילו, מכבי חיפה לא מציע. לא יודע, אבל תחשבו על זה, עוד בטאי יגידו לכם מה הם עברו. ינקה לשחר, הוא זקוק לכסף הזה כדי... הוא לא זקוק, מה? ינקה לאיש יקר, מסור, תתו ללכת הביתה, אני חושב שתהיה טעות מה שעושים, לא יודעים. גם שיגיע היום שינקה לשחר רוצה לעזוב את מכבי חיפה, הוא יעדיף למכור אותו בסתם דוגמה, אני סתם זורק מספר, ב-100 שקל לבן אדם, שהוא ידע שהוא עושה טוב למכבי חיפה, ולא ב-500 שקל למישהו, צודק, הוא לא מחפש. ניר לופו כותב, אני מאחל למכבי חיפה את יואב קאץ, אתה מבין? הנה כבר, תחשבו מה אתם עושים, אני אומר, תחשבו רגע, תראו מה שקורה לפעמים הכדורגל. כן, גדי, אבל אתה יודע, אתה לוקח 50 או 100 איש מתוך 30,000, בוא נראה, לתמיד יש את החוליגנים ואת האנשים האלו שצועקים ומקללים, ובכל מועדון זה קיים. אז יש 50-100 מתוך 30,000, ינקלה גם יודע לעשות את ההבדל. אבל בוא נגיד לך, אבל עדיין צריך להיות איזה אדם נאור, שהוא מה שנקרא סופר אותם בלתונם. אני לא ציני, אני מציג לכם שאלה. הוא הולך אליהם, הוא מדבר איתם, הוא לא מתנסה מעליהם. צריך להעריך אותו על זה. לא, כותבי לי פה, די, אני מעלה פה השערה שיכול להיות, תפסיקו לחשוב שזה לא יכול לקרות. זה יכול לקרות. יכול, אם מכבי חיפה תוצא למחירה, יכול לבוא אלי תביב, לומר, אני מציע הצעה. אבל יכול מאוד להיות, מאוד יכול להיות, אבל הבעל הבית של מכבי חיפה לא חייב למכור לו. אני רוצה שהוא יישאר. אז זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי, גדי. זה לא רלוונטי. זה יפה כמטאפורה מה שעשית כדי להמחיש לו עדי מכבי חיפה. כן, תחשבו טוב, תחשבו טוב טוב לראש שלכם. אבל אני חושב שבאמת מי שצעק אתמול זה בשוליים, עדיין עם ינקלה שחר מגיע לסמי עופר, יש לו שם
95% חנוך מצודה, יאנקל לא מתמודד עם בעלים עשירים כמו שילך הביתה, בחייך, תחשוב רגע. לא מתמודד עם בעלים. מה זה לא מתמודד עם בעלים עשירים? הבן אדם נמצא פה כדורגל ישראלי, באמת, כמה? מעל 25 שנה. אפשר להגיד שמי 80... באמת, כבעלים אני מדבר, כן. כבעלים 30, אבל הוא משנת 84, הוא בכדורגל ציון יודע שגם שהוא היה ספונסר, סתם ייתן לכם דוגמה, ינקלה לא היה בעלים, מי הביא את ויקטור צ'אנוב למכבי חיפה, אתם יודעים? ינקלה שחר שילם את הכסף שלו. אבל יש פה ילדים שיודעים מי זה ויקטור צ'אנוב. לא משנה. בוא, אתה יודע, זה קהל, בוא, היסטוריה. היסטוריה, היסטוריה. מי שלא יודע אם עוד של מכבי חיפה מי זה צ'אנוב, אז אני ממליץ ללכת ולקרוא את הספרי היסטוריה. השוער שהביא דאבל במור הגלם במכבי חיפה. אבל אני רוצה להיות עוד מעט עם מישהו שיאמר לנו עכשיו, מה הוא חושב, ינקלה צריך ללכת הביתה? אני אומר ממש לא, ורוצה לשמוע את דעתו. גם אנחנו אומרים לא. אני אומר ממש לא, שימו תישאר איתנו 20 שניות, פרסומת לחיים באתר ובאפליקציה, מיד אנחנו חוזרים וגם מתעדכן מה שקורה בירושלים, לקראת משחק הפרידה כנראה הערב, של גיא לוזון מביתר ירושלים, שדעתו יפסיד הערב למכה בתל אביב, ואז יהיה לו קשה להישאר. תחשוב שהוא ילך? ברור. לדעתי. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי מס. תואת חנן, אתה שואל אותי, גדי, שאלה, אתה בעד שפרד רוטן ילך הביתה? גם לא. אני לא יודע אם הוא הבעיה של מכבי חיפה, אני לא יודע. אני חושב שלמכבי חיפה יש משהו קורה שם במועדון, אני צריך לבדוק את הכל מהשורש. אז איפה הבעיה? לא יודע. מה, אני לא במועדון? אתה לא במועדון, לא. אנחנו לא במועדון. ציון, אני חושב שהבעיה היא מורכבת. קודם כל, לא הובאו שחקני רכש בגלל הדעה של מוחמד הלך שצריך לשמר 80%. הלך צריך ללכת הביתה, כן. חד משמעי. הוא כישלון. יום אחד הוא יכול להישאר פה. אני היחיד שקרא פה לאורך כל הדרך, הלך לך הביתה. שכולם באו וניסו לסנגר עליו, אמרתי, הלך לא מתאים למכבי חיפה. בגלל, אני אומר לך ככה, המחדל של בן סער הוא צועק לשמיים, כל האוהדים מאשימים מהם את גיא חיימוב, ראיתי טבלאות וירטואליות שאם חיימוב לא היה עומד וגלאזר... עזוב, לא מחובה. כאילו שגלאזר... גיא חיימוב היה אמור להיות כאן הערב. כאילו שגלאזר היה בופון בעונת העברה, אבל בוא... ואני מכבד, היה אמור להיות כאן הערב, ניסן ותעודד וציון, היה אמור להיות כאן הערב. ברגע שספג את מות השאר, אני הבנתי שלא נוכל, הוא לא יבוא הערב, אני מבין את זה, ואני אתארח כאן בתוכי פעם אחרת. אני טוען שמכבי חיפה הייתה צריכה להגיע ב-3-0 למצב שחיימוב קיבל את השער. רגע, הוא קיבל שער, ואני חולק עליכם שאתם מסכימים שהוא כאילו ויתר על האפשרות לבוא לפה. למה? אני לא חושב שהוא אשם, כאילו בשער הוא אשם, אני לא חושב שהוא אשם מרכזי גיא, הוא שוער נהדר, ואני חושב שמכבי... אני מכבד את זה. רגע, גם אני מכבד, אין בעיה. מכבי הרוויחה שוער מהטעות של באר שבע. כמה דקות קודם הוא הציל שער מהאוויר... מכבי חיפה הייתה צריכה להוביל 3-4-0, ואז הוא היה צריך לקבל את הקרן. רזיאל בן שושן כותב, ינקלה לא משקיע, נכון. רגע, בוא נצרף, שמעון אלבז, ברשותך, נצרף את אלון מזרחי, אווירון, אלון, אלן, ערב טוב. אה, ערב טוב, חברים. ציון מרילי, ניסן קניאס, שמעון אלבז, דיוטו חווי, נתן לו בקו השני, והקהל פה, ואני העליתי כאן שאלה, אמרתי, מה עוד הם מכבי חיפה רוצים? שיבוא לפה אלי תביב? לא, מה? אני אגיד לך הם רוצים לשמוע את מוחמד הלך. איפה הוא נעלם? מתחילת העולם. אני מסכים איתו. הוא לא דיבר מהרגע שהוא הגיע. לא, הוא דיבר, הוא היה בו. עזב, נו. הוא התארח כאן בתוכנית, ראיתי אותו כאן בתוכנית ברדיו חיפה. הוא התארח. עזב, נו. הוא בא, דיבר, עלה על שאלה. בהתחלת העונה, גדי, בהתחלה. איפה הוא עכשיו? איפה הקול שלו עכשיו? כן. גדי, תקשיב. אתה יודע, שנה שעברה שהגיעו הצוות ההולנדי, אמרנו בואו ניתן להם את הזמן. ההולנדים המעופפים. עשו חצי עונה, אמרנו אם יבנו קבוצה על הכיף הכל טוב ויפה. עכשיו אתה זוכר שדיברתי לך בתחילת העונה, אמרתי לך, גדי, הבנייה היא לא טובה. אמרתי לך, אתה זוכר, אני הרי עולה אצלך כל שבוע. אמרתי לך, גדי, מה עושה מוחמד הלך? את מי הוא די? הביא לי חלוץ זר שלא זז מטר מהרחבה. שערוריה החלוצים. אבל הוא מביא את החלוצים, רגע, שמעון אלבז, הוא הביא אותו שאלך הביא לו אותו. הוא הביא אותו. לא, שאלה אם זה רוטן, הביאו אלך. אני אגיד לך שכל שחקן שהגיע לפה, זה הגיע בצוותא גם בין אלך לבין רוטן. אבל רוטן אמר למשל שעל סומה הוא לא ידע. ראה אותו רק בקלטת פעם אחת. נכון, אבל תראה, כל שחקן שמגיע לפה, מקבל את האישור גם של המנהל המקצועי וגם של המאמן. כן, אלון. תנו לי רק ברשותכם להשלים את המשפט. אז אמרנו שבוא ניתן להם 100 ימי חסד, קיבלו חצי עונה. קיבלו 200. הם לא בנו את הקבוצה נכון, הביאו
שחקן אחד הכי טוב במכבי חיפה שבאמת אני נהיה ממנו זה מנג'י. היחידי שבאמת בינגו של מכבי חיפה, של הצוות המקצועי, אני מפרגן להם באהבה. סוף סוף פגעו בזר, קשר 50-50 קלאסי, שני שערים, שני בישולים, מנוע במגרש. וזה אני אוהב לראות, שחקן באמת מעל הרמה במכבי חיפה, חד וחלק. מסכים איתך. ואני ראיתי את זה כבר במשחק הראשון שלו. עכשיו, אני אומר ככה, ימים קשים עוברים על מכבי חיפה. אין ספק בכלל, אנחנו רואים את הפועל באר שבע איך מתאוששת. מכבי תל אביב כבר פתחה פער. מכבי חיפה עם 6 נקודות מ-18, 30% הצלחה. אנחנו רואים שהעונה הזאת הולכת להיות כמו כל העונות הקודמות. עכשיו, מה עושים? אני מצפה ממוחמד אלח, שהוא האיש החזק במדון, מקצועי כמובן, לבוא מול המצלמות ולדבר. יש כאן... שילך הביתה, לא רוצה לשמוע אותו, לא רוצה להבין, הוא כישלון אחד ענק פה. שילך הביתה כמה שיותר מהר ממכבי חיפה, ממועדון ענק. הוא עשה מועדון שלא מסוגל לנצח קבוצה חלשה כמו הפועל רעננה ברמה של הליגה הלאומית. שמעון, שמעון, תנו לי רגע בבקשה עוד משפט, ואז אני אשמע אתכם. אני אגיד לך מה אני הייתי עושה. יש, אחרי מכבי חיפה, יש עשרות אלפים, אם לא מאות אלפי אוהדים במדינת ישראל. זה לא עוד קבוצה. באמת. עם כל הכבוד לצוות ההולנדי. זה לא עוד קבוצה. זה קבוצה הכי גדולה עם הקהל הכי גדול במדינת ישראל. לא יכול להיות שלא נשמע אותו, או שאני שומע שבוע שעבר את רוטן אומר, אנחנו בהתקדמות. אתם זוכרים שהוא אמר את זה? בהתפתחות. אנחנו בהתפתחות. איזה התפתחות? איזה התקדמות? אני ראיתי אותם נגד הפועל באר שבע, אני רציתי, במחצית רציתי ללכת הביתה. איזה התקדמות? זה שהם מגיעים למצבים, זה לא אומר שהדרך נכונה. לכן אני מצפה מהאיש החזק במועדון שג'ורדי קרויף הגיע למכבי תל אביב, כל רעיון אחרי הפסד, אחרי ניצחון, הכל, תמיד הייתי רואה ג'ורדי קרויף, תמיד. לא יכול להיות שהמנהל המקצועי שהוא האיש החזק ביותר הוא יתחבא עכשיו. לא אוהב את זה, לא אוהב, זה לא, זה בניגוד למדיניות. גדי, מה בכלל ההגדרה שלו? מנהל מקצועי? מנהל טכני? אבל שמעון אלבז, אתה אומר לנו, אתה שומע את אלון, אתה אומר לנו, פרד, רוטן ומוחמד הלך נשארים פה לפחות עד המשחק מול מכבי נתניה. לא, אני רוצה להמשיך את השאלה שלך, שמעון. האם אתה רואה אותם כמקשה אחת? זאת אומרת, אם הלך הולך גם רוטן וההפך. אז זהו, אז קודם כל פרד רוטן כרגע נמצא בשדה התעופה. הוא נוסע? זהו? לפי מה שאני מבין, הוא טס לחופשה פרטית, ואמור לחזור לפה בסוף. הוא הולך לייעץ. רגע, מתי הוא אמור? יש לו כרטיס חזרה? יש לו כרטיס חזרה, בדקתי את זה. ומתי? ולגבי... כמו שהקבוצה שלו נראית, אסור לו לעזוב את הארץ, הוא צריך להכניס אותה למחנה אימונים. רגע, רגע, מתי הוא נוסע ומתי הוא נוסע הערב ומתי הוא חוזר? היום טס, וביום חמישי אמור לחזור. אוהדי מכבי חיפה, אתם יכולים להירגע, פרד רוטן טס. כל הזמן אתם קוראים לו ברשתות, טיסה, הוא נסע. לגבי השאלה השנייה, אם זה מקשה אחת, אז התשובה היא לא. יפה. יכול להיות שפרד רוטן יסיים את דרכו, אם סתם דוגמה, הפסד לנתניה או איזה טקו, אני לא יודע מה, ויכולת חלשה, ויאנקל יחליט לסיים את הדרך שלו. אז פרד רוטן עשוי לסיים את דרכו, ומוחמד הלך צפוי להישאר פה. זה האבסורד הכי גדול שיכול להיות. מה מוחמד הלך צפוי להישאר פה עד? עד סיום העונה. אוי אוי אוי. שמעון אלבז עם הבשורה הלא פשוטה לאוהדי מכבי חיפה. מוחמד הלך נשאר פה עד סוף העונה. תודה רבה לך וערב טוב. תודה לכם. אלון, איך קיבלת את הבשורה הזאת שהוא נשאר פה עד סוף העונה? עוד פעם, אני יותר כועס עליו שהוא לא עומד מול התקשורת. חבר'ה, אתם צריכים להבין, יש פה קהל. הקהל לא סתם זועק את זאת. אלון, אני אשאל אותך שאלה. נניח שהוא יוצא לתקשורת ואומר לך, אנחנו משתדלים, מנסים, נעשה התאמות. מה זה יעזור? זה שהוא עכשיו יצא לקהל, זה לא יעזור כלום. רגע, אז אני אגיד לך, אם אני עכשיו מנהל מקצועי של מכבי חיפה, אני יורד הרי למאמן, במחצית, או לפני משחק, ואני אומר לו, רוטן, מוחמד עוואד גדל מגיל 9 במכבי חיפה. צריך לשחק 9. רגע, שנייה, תנו לי לדבר, חבר'ה. תנו לי שנייה, אני אקשיב לכם. אני עכשיו, אם אני קוראים לי מוחמד אלח, אני יורד למטה, או בתחילת, אני אומר לו, חבר'ה, שנה שעברה, סולליך היה אחד מהמצטיינים של מכבי חיפה. הוא לא קשר, הוא כנף ימין. זה אחד, הלאה. מוחמד עוואד גדל מגיל 8 במכבי חיפה, רק 9. הוא לא יכול לשחק, אתה לא רוצה לתת לו 9? אל תשים אותו בכנף, שים אותו בספסל. הלאה, נמשיך. קרמר, חבר'ה, הוא לא טוב. הוא לא טוב, הוא לא חלוץ למכבי חיפה, אני ראיתי אותו 10 דקות, אני לא צריך לראות אותו 6 משחקים. הוא לא טוב, הוא לא זז ב-16, זה לא סגנון של מכבי חיפה. מכבי חיפה נכשלה עם חלוצים גבי קומה. למה הביאו אותו? אלון, למה הביאו אותו? למה הביאו אותו? עכשיו, עוד הפעם, אז בסדר, הבאת אותו, אל תיתן לו לשחק.
אני הייתי משחק בשפיץ, רוקביץ' הכנף שמאל, סולליך כנף ימין, וואו, עוד בתשע. פשוט, לא מסובך, ציון, לא צריך סתם. ממש ככה, ממש ככה, וזה הדברים שאנחנו מדברים על זה. זה כל זה, אבל המנהל המקצועי צריך להגיד למאמן. פה נכנס לתמונה המנהל המקצועי, שהוא רואה דברים שהוא... כן, אלון, אבל אתה רק דבר אחד, אולי אתה לא יודע. שהוא במכבי חיפה מוגדר כמנהל טכני ולא מנהל מקצועי, זאת אומרת, הוא רק מביא את השחקנים, מתווה דרך, ולא מתערב מקצועית למאמן. רק רוטן. אז יש פה טעות. אז יש פה טעות אדירה. ציון, אבל ככה הוא הגדיר את עצמו ברעיון ברדיו חיפה. אין בעיה. בהתחלת העונה הוא אמר שהוא מנהל טכני, ויש הרבה דוגמאות לזה באירופה, מנהלים טכני, הוא לא מתערב למאמן. אז אם ככה, כל מה שגדי אומר, שהוא ילך, לא ילך, כן ילך, זה לא משנה. הוא לא אשם. לא, הוא לא אשם בכלום. אז מי השם? הוא לא שייך לכלום. הוא הביא ולא הביא את השחקן. הוא הביא את השחקן. רוטן קיבל אותו, רוטן הבעיה. רגע, בוא נצרף ברשותך לא רגע פרסומת אחת, 20 שניות. זה שהוא לא הביא את בן סער, טעות חמורה. ישראל היום, פרסומת אחת ואנחנו מיד ממשיכים. באתר או באפליקציה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, הוא קנה סיכון, אני אומר לך. מוחמד אלח, קנה סיכונים. חברת ביטוח. הוא טפלון, כלום לא נדבק לו. זה לא אני. עכשיו זה לא אני. לא אני. אני לא מתאר מקצועית, מה אתם רוצים? אביעד פורילס, ישראל היום, אלן אביעד, ערב טוב. אלן גדי, אלן חברים. ציון מרילי, ניסן קנה, סלון מזרחי האגדי איתנו בקו השני, ואנחנו מדברים על מה שקורה מכבי חיפה, אני אדבר גם על ביתר ירושלים ערב, מכבי תל אביב כמובן, ועל באר שבע, אבל מה אתה אומר על מכבי חיפה? זה פשוט מדהים מה שקורה שם. טוב, אני שמעתי את הסוף של הדיון שלכם, אני קודם כל מסכים ואומר, אל תחשבו שהאגו קיים רק אצלנו בכדורגל הישראלי, יש גם אצל ההולנדים. וכשיש לך צוות מקצועי הולנדי, ומביאים שחקן הולנדי, ומושבים אותו על הספסל, כמו שאלון הציע, אז זה הודעה בכישלון. באמת? ובינתיים מנסים... אבל זה לא בושה, זה לא בושה להודות בכישלון. כל, זה לא... בטוח שזה לא בושה, אבל בינתיים דוחים את הקץ. זה גדולה. בינתיים דוחים את הקץ, בינתיים אומרים, זה רק מחזור שישי, בוא ניתן לו להתקלה, בוא ניתן לו זה, בוא נגיד, הוא עדיין מה שנקרא בתקופת החסד שלו. אבל כיוון שמכבי חיפה, בוא נגיד... כמה חסד? כבר שנת חסד כבר, די. במשחקים שהיא חייבת לנצח, ואתמול היא הייתה חייבת לנצח כי הייתה שווה ניצחון, למרות שהיא לא שיחקה מי יודע מה, אבל עדיין הייתה שווה ניצחון, כי היא הגיעה להמון המון מצבים. מפלס הלחץ הזה, מה שנקרא, יקצר את זמן החסד גם של קרמר, וגם כאלה שלא נותנים את הקרדיט, בוא נגיד, במשחקים הראשונים. תודה, ואני שואל אותך, אביעד, אמרתי כמה פתיח שלי, מצב היפותטי שיכול לקרות. ינקלה שחר מודיע, כביכול ולכאורה, אוקיי, האוהדים אומרים לי, ינקלה, לך, מקללים אותי, אחרי כל מה שעשיתי למען מכבי חיפה, אני חושב דרך אגב שהם טועים טעות גדולה, בא אלי תביב, אפשרות ריאלית? לא. למה? לא. כיוון שיאנקלה שחר, יש לו אחריות, בוא נגיד, כמעט מלידה למכבי חיפה. הוא הגיע לשם, הוא היום נדמה לי בין 76 או 77. שמונה. הוא הגיע לשם בגיל 50. עד 120, בריאות, כן, ועריכות ימים. הוא הגיע לשם בגיל 50. הוא מכבי חיפה, הוא בנה אותה, הוא הפך אותה לאימפריה. נכון שלפניו עוד היו איזה אליפות או שתיים, אבל איתו יש עוד 10 אליפויות. אז נכון שיש 7 שנים רעות מאוד עכשיו, אבל אני לא רואה, בוא נגיד, באופק, בן אדם שיוכל, בוא נגיד, להגיע לקצה נעליו מבחינת ההשקעה של שחר במכבי. ההשקעה והנוחות, והנוחות של הבן אדם. אם אתם רוצים באמת נתונים, אז הוא 34 שנים במועדון, מתוכם 9 שנים כספונסר והשאר כבעלים. אליפות אחת מכבי חיפה השיגה בלעדיו, שדרוקר זכריה היה מאמץ. מי שזוכר, אליפות הראשונה עם ההקבעה של ציון. אחר כך הוא היה ספונסר. ואחר כך הוא היה ספונסר, והרבה יותר מספונסר שמתערב ומביא גם שחקנים ו... לגמרי. הוא היה ספונסר של ביתר ירושלים, אני זוכר של ביתר ירושלים, וולבו על החולצה. נכון. בשנות, אמצע שנות ה-80. ואחרי זה, זהו, הוא קשר את גורלו, אני לא רואה את שחר. שחר, גם אם שחר ירצה ללכת, לבן אדם יש אחריות, הוא יודע שזה מה שנקרא... אני מקווה שהוא לא יעשה את זה, אגב, שאף אחד יחשוב אחרת, ממש לא. הוא לא ייתן את זה לכל אחד, ואני מקווה מאוד שהוא יישאר. אני ממש מקווה שלא, ואני קורא לו ינקלה, אל תסיק מסקנות כתוצאה מדברים של אוהדים כאלה ואחרים, כן. אם הוא יעזוב יום אחד, הוא יעזוב כשמכבי חיפה תחזור להיות מי שהיא הייתה פעם. הוא לא יעזוב
במצבה. אלון, ואתה מכיר, אלון מזרחי, אתה מכיר את ינקלה שחר. עד כמה זה, אתמול מה שקרה עם האוהדים, יכול להשפיע עליו? אתה יודע מה, בניגוד לכולם, בניגוד לכולם בתקשורת, שכאילו קטלו את הקטע הזה שיאנקל ירד לקהל, אני דווקא ראיתי את זה בעד חיובי. אה, דווקא כל הכבוד לו שהוא הלך לקהל. מאוד, אני אגיד לכם אמיתי, אני ראיתי את התמונה, נכון שזה לא תמונה שגרתית לראות בעלים של מועדון יורד לקהל אחרי משחקים, אבל אני ראיתי בזה, אקט חיובי, הלך הבעלים, לשאול מה רוצים מועדים, זה בסדר, זה לגיטימי, מה קרה? האוהדים לא מבינים שיאנקה לאוהד כמוהם והוא כואב לפחות כמוהם את המצב. אם הוא לא היה יורד. דדי, אני יותר חשוב שיאנקה לשחר, שעבר הרבה בכדור. רגע, שנייה, רגע, אביעד רוצה לשאול אותך שכן, אביעד. כן. אני אומר, אלון, אם יאנקה לא היה יורד לקהל, אז היו אומרים שהוא מתנשא ומנותק מהקהל. כל הכבוד לו שהוא הלך לקהל, כל הכבוד לו. כל הכבוד לו, ואני גם כבעלים של מועדון, לפעמים צריך לשמוע את האוהדים, בכל זאת, זה 20 אלף מינויים, זה עשרות אלפי אוהדים, הקהל הכי גדול במדינת ישראל. אין עם זה בעיה שהוא ירד לקהל, יש עם זה בעיה שהקהל מדבר לא יפה. עם זה יש לי בעיה. לא, אני יש לי בעיה אחרת עם ינקלה, ואני אסביר לכם מה הבעיה. אני יש לי בעיה עם ינקלה בקטע, שיאנקלה עבר הרבה בכדורגל, והוא יודע לזהות מי רוצה טובת מכבי חיפה, ומי מחפש את האינטרס האישי שלו, שזה כסף. לא, אני אומר מפה, ואני נותן לצה ליאנקלה, לא הגיע הזמן, ינקלה, שתבחר את האנשים הנכונים לטובת מכבי חיפה, ואני אתן לכם דוגמאות בעולם, גדי, ודיברנו עליהם, ביירן מינכן, אולי אנס, רומיניגה, בקנבאואר, אנשי ביירן מינכן, הלאה, ריאל מדריד, בוטרגניו, חורחה ולדנו, ראול חזר עכשיו, גונזלס, פרננדו, יירו. למה אני מציין את השמות האלה? כל המועדונים הגדולים בעולם, תמיד ליד הבעלים, יש אנשים שדואגים אך ורק לאינטרס של מכבי חיפה לתורך העניין. לא יכול להיות שכל שנה יבוא שבת חדש, זר, ישראלי, מעורבב, לא משנה מה. היה לידו רובן עטר, והיה לידו בנאדו. לא, לא, אביעד, הוא לא מתכוון ברמת המאמן. אלון מזרחי העביר את העמדה שלו בצורה הטובה ביותר. אלון, אימור שיכל תוצאה ערב? מי? ביתר ירושלים? כן. מכבי תל אביב? ביתר לא מפסידה את המשחק. אהבתי, אהבתי, הלוואי. תודה אלון, שיהיה לך ערב טוב. נדבר מחר, לא? בטח. נדבר מחר. תודה אלון. שבוע טוב, חבר. שבוע טוב. אביעד, בשורה התחתונה היא, אתה לא רואה את ינקה לשחר, ואני מקווה שלא אומר, אוקיי, זה מה שאתם רוצים, קחו את הקבוצה. זה לא יקרה. לא, אין שום מצב, בטח לא במצב הזה. ככל שהמצב שמכבי חיפה יותר גרוע, שחר דווקא יתבצר ולא, אין סיכוי, הוא לא מסוג האנשים שיפקיר את מכבי. שר כוח, אני אומר לו, מכאן, כל הכבוד לו. יש בעיה מקצועית חריפה. אני מסכים שבוא נגיד המטרה לא צריכה להיות פרד רטן שההשפעה שלו על ההרכב היא מאוד מאוד קטנה מבחינת השחקנים שהגיעו. צריך לשאול הרבה שאלות את כמו הלך, כי למכבי חיפה כשאתה מסתכל על הסגלים של באר שבע, מכבי תל אביב ואולי אפילו עוד אולי ביתר ירושלים אחרי שהתחזקה בוא נגיד בחודש האחרון. אביעד אפילו סכנין? סכנין, החלק הקדמי שלה, עולה בכמה רמות על החלק של מכבי חיפה. אלה מכבי חיפה מצוינת. לא גדיר ולא מוגרבי ולא שלומי אזולאי אפילו. קבוצה מצוינת סכנין. פרקה את מות הפועל חיפה לאלה. תן לי שחקן כמו שלומי אזולאי, החלוץ של סכנין. היה לך. בסדר, הוא היה אתמול. ומכבי חיפה נצחת 3-0. אבל הוא היה לך. בסדר, נו. גם מוגרבי היה אצלך. בסדר. גם גדיר היה אצלך. בסדר. נו, מה, בסדר. גם מכבי פתח תקווה לא נופלת במכבי חיפה, אני חושב שבוא נגיד שלמכבי חיפה יש את הסגל החמישי-שישי מבחינת האיכות שלו, וזה יעמיד אותה, בוא נגיד, על סף פלייאוף עליון, לא יותר מזה, אם היא תמשיך, בוא נגיד, ברמה. אם תמשיך ברמה הזו, היא תהיה פלייאוף תחתון. אביעד, הערב, ביתר ירושלים, מכבי תל אביב? X2. גיא לוזון במקרה של 2 נשאר לדעתך, או ש... לא. זאת אומרת, אני לא יודע אם הוא ילך השבוע, אבל בוא נגיד שאם ביתר ירושלים מפסידה היום, אז ימיו ספורים. כן. בעיניי, אני לא רואה את גיא לוזון מסיים את העונה, אבל אני לא יודע אם זה יקרה השבוע, אני לא רואה אותו מסיים את העונה. ומה אתה אומר על הפועל באר שבע? הנה, אתמול חזרו, התפוצצו, אולי התחברו. הליגה היא כל כך חלשה, והסגל של באר שבע הוא כל כך איכותי מבחינת חומר השחקנים, שגם עם פתיחה רעה כל כך של העונה, וגם עם פתיחה קטסטרופלית של אתמול, עם 0-1, עם החמצת פנדל, לבאר שבע אין יריבות. זאת אומרת, חוץ ממכבי תל אביב, מכבי חיפה לא במשחק, ביתר ירושלים לא במשחק, הפועל תל אביב בוודאי לא במשחק.
ולכן באר שבע תחזור. הפערים הם אומנם עכשיו 7-8 נקודות, אבל הן צריכות להיפגש ביניהן. הפערים ייסגרו, ובאר שבע ומכבי תל אביב יתמודדו על האליפות. אביעד פורילס, ישראל היום. תודה רבה וערב טוב. תודה חברים. פרסומת, חסות, יהלום, ומיד חוזרים, אנחנו נעבור לירושלים, גם נהיה באר שבע, אנחנו גם ביהלום, מיד. כן, אנחנו חוזרים לשידור החי של ספורט ברשת, 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר אינטרנט ואפליקציה של רדיו חיפה 107.5, לחצו על לשונית הספורט ותוכלו להזין לנו כמובן, ובכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות. וציון מרילי, בסיכומו של דבר, אתה רואה את השניים נשארים פה, את אלח, לפני שאנחנו נעבור לביתר, או שניים את אלח ורוטן במכבי חיפה? תראה, בגלל הבעלים שיש למכבי חיפה, שהאצבע על הידק אצלו היא לא... היא לא רכה. בשנים האחרונות, האצבע על הדק הייתה... הוא סבלני, הוא סבלני. לכן אני לא רואה בתקופה הקרובה שום שינוי. אלא אם כן, יהיה קטסטרופה במשחק הקרוב ועוד משחק, אז כנראה לא... אבל גם עם האצבע על הדק, בצדק, בצדק. מה לעשות? קודם כל, אני גם לא פוסל אפשרות שגם הם בעצמם יתייאשו וירצו ללכת. איי, נראה לך, מה עם הפיצויים? לא כל כך מהר, רואה. נו, ניסה, נו, מה. הפיצויים זה לא בעיה במכבי חיפה. מסתדרים ינקלה על כסף, זה לא בעיה. זה לא כסף גדול גם במונחים של מכבי חיפה. ניסן, השאלה. אין להם חוזים גם ארוכי טווח. העניין הוא, מכבי חיפה... אני לא רואה את אלח הולך מהר. אלח יש לו חוזה עד סוף השנה. יפה. להערכתי, אין סיכוי שהוא יישאר מעבר לעונה הנוכחית. כי מה שהוא עשה... זה... רגע, אז אלה, יכול להיות שרוטן יכול לבוא לבית ירושלים, יכול להיות בשבוע הקרוב, כי גיא לוזון השאלה מה יעשה ערב, רנן ברנובסקי. אני שומע שבנוער הוא עושה עבודה טובה דווקא אלה. יופי, יופי. איזה עבודה טובה? עבודה טובה מבחינה ארגונית. קודם כל מבחינה ארגונית. הנוער מצליח בגדול. יפה, זה רבע שכר, לא? לכן שאלתי מה התפקיד שלו. הבנתי. הוא הגדיר את זה כמנהל טכני, תשמע, אני חושב שמועדון כדורגל כמו מכבי חיפה, יש חשיבות, ציון, יש חשיבות גדולה מאוד לקבוצת הנוער, אבל עדיין החשיבות הבחירה ביותר היא לקבוצה הבוגרת. לא יכול להיות שמכבי חיפה תראה כמו שהיא נראית, זה בושה וחרפה. ציון, אני מעדיף לעצור כאן אחרי מה שאמרת, אתה מתאים. לא, זה היה מתאים מאוד, מה שאמרת עכשיו, זה באמת ראוי, אני לא רוצה להרחיב, ראוי. ודאי. לעצור כאן, ודאי לחכים הברמיזה. כן. ניסן, אני לא הבנתי מה הוא רוצה לחיים שלי היום. רנן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, אהלן ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מה קורה בירושלים, איך נפרדים הערב? לא נפרדים, אני מבין שאתה הפכת היום ללשכת התעסוקה, אתה מסתדר. אנחנו מסתדרים פה עבודה, כן. אגב, גם אני לא יודע מה קורה עם קלינגר בהפועל חיפה. הפסד שניים, גם שם המצב לא יהיה פשוט, אגב. ואני מאוד אוהב את ניר. שקץ יפטר את עצמו, הוא השם. שמעתי אתכם קודם מדברים על מכבי חיפה. גדי, אתה לא התכוונת באמת שאלי תביא בכנס בתר אושה, את מכבי חיפה. לא, אמרתי, הכל יכול, היפותטי, שהכל יכול... לא. כאילו, רציתי לומר לו, אתם מכבי חיפה, זה מה שאתם רוצים אחר כך? לא, ינקלה שחר, אם וכאשר ירצה להעביר את השליטה במכבי חיפה, אני מניח ישיר אותה בתוך המשפחה שלו, בקונסטלציה כזאת או אחרת, בטח לא לרוכש זר, כאילו במרכאות, כמו אלי תביב שבא מבחוץ. לאלי תביב גם אין את היכולות הכספיות לשלם על מועדון כמו מכבי חיפה, על כל הפוטנציאל הכספי שלו. זה לא... זה אפילו לא כמו, אפילו לא טוב בתור קוריוז לטעמי, כאילו... אני מסכים איתך. אני גם לא הייתי רוצה שאלי תביב יבוא ויחריב את מכבי חיפה כמו שהוא החריב שלושה מועדונים קודמים. זה לא יקרה, זה לא יקרה, זה לא יקרה. לא יקרה, ברור. זה לא יקרה. לגבי... יש פה עדי שפונים אליי, גדי, תעלה את ינקה לשחר, שיבוא ויאמר, חברים, אני פניתי היום לדוברות במכבי חיפה. ביקשתי. ולא, אני מבין את המצב. המצב הוא לא פשוט שם. בוא, גם הגיא חיימוב כמור היה אמור להתארח כאן בתוכנית הערב. כל סוכם עוד בשבוע שעבר. אבל מה לעשות? דברים דינמיים. אני מכאן פונה לעודים של מכבי חיפה. גיא חיימוב הוא בטח לא הבעיה של מכבי חיפה. מכבי חיפה הייתה צריכה להוביל 4-0 שחיימוב קיבל את השער הזה, ואגב גם השער לא חוקי. שער שנכבש עם היד. עכשיו חיים התירוצים. לא תירוצים, אבל זה שער לא חוקי. שער לא חוקי. נגמר הסיפור. בסדר, אבל חיימוב לא אשם בשער הזה. אני אגיד משהו אחר. מכבי חיפה אשמה שלא הכריע את המשחק הרבה לפני זה. נכון, כל מה שאתה אומר נכון, ואני אגיד דבר נוסף. מכבי חיפה והעודים של מכבי חיפה צריכים להודות
להפועל באר שבע על הטעות שהם עשו ששחררו את חד משמעי. חיימוב עוד יביא הרבה נקודות למכבי חיפה. שוער מצוין. שוער מצוין. זהו. אם אתה רק... הוא יבוא לפה בשבוע הבא. אוקיי. יבוא. גדי, אני חושב שאנחנו תכף נעבור לביתר ירושלים. בדיוק, ביתר ירושלים. בואו נעבור לקבוצה של המדינה. משפט אחד על מכבי חיפה, כי זה בכל זאת אולי בינתיים הסיפור של העונה. הבעיה, אני חושב שהבעיה הכי גדולה של מכבי חיפה היא שאנחנו לא יודעים מה הבעיה, כי אנחנו כל שבוע מדברים ומעלים אופציות שאולי זה הלך, ואולי זה המאמן, ואולי זה השחקנים החלשים, ואולי בכלל ינקלה שחר, ואולי זה הניהול, ואולי אלף ואחד אופציות, ואף אחד לא מצליח לשים את האצבע על הבעיה, וזה רק מראה עד כמה עמוק המשבר של מועדון מכבי חיפה. זה כבר לא הקבוצה, זה כבר לא הבעלים, זה המועדון עצמו. רגע, אני אשאל שצריך לשים את האצבע על הבעיה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בוא נניח שאנחנו לוקחים עכשיו את הקבוצה של מכבי תל אביב, בסדר, ונותנים למדים של מכבי חיפה, והיא עולה לדשא בסמי. לא פוגעים, יפסידו. די, תפסיקו עם השטויות. לא פוגעים. לא מאמין בזה. לא פוגעים, יש קרמה לא טובה, זו דעתי. אם אתה מאמין בקרמה, אז אל תביא מאמן, תביא בעלה טוב. אז לא אני מאמין בזה. די, אני לא מאמין בזה. לא יכול להיות. לא מאמין בזה. עטר ושכטר לא היו במכבי חיפה. ושהם היו, היה טוב מאוד במכבי חיפה. עם בלבו נתנו לה מצוין נתונה אחרי זה. רוני לוי בא. לא, יש כנראה משהו. מפירק את המועדון. לא יודע. רונה אחרי זה, רוני לוי בא. הצעתי להם הרב ממו לעשות פה תקת הסרגה. לא יודע, אני שנה שעברה. הצעתי. אתה יודע מה הייתה הבעיה? לא ירימו את הכפפה, לא יצא לפועל. שאין המשכיות. אין המשכיות. ירימו את הכפפה, יצא לפועל. בוא תן לי לספר לכם סיפור מעניין, שהוא גם יחבר את מכבי חיפה וגם מכבי תל אביב, ובדיוק בסוף השבוע האחרון נחת מיץ' גולדהר בישראל, הוא גם יהיה ככל הנראה היום בטדי. אז אני אספר לכם שאני... או, הלך על ביתר, אוי. לא, רגע, בוא, תן לי. אגב, זה הלך על מכבי תל אביב, לפי ה... כן? היופי, טוב שהוא בא לפה. בטח, חד משמעי. אז אני אספר לכם שבכל פעם שמיץ' גולדהר מגיע לארץ ומגיע לסמי עופר, בין אם זה למשחק מול הפועל חיפה או מכבי חיפה, הוא תמיד, עם כל הצוות שלו, לא מפספס הזדמנות לעשות סיבוב בסמי עופר. תמיד החבר'ה האלה מתפעלים מהמתקן הזה, וכל פעם חוזרת על עצמה אותה מנטרה, והם שואלים את עצמם, אי אפשר לא להתפעל מהמתקן. איך מועדון עם כזה אצטדיון, שממלא את האצטדיון הזה בקהל, לא מצליח להתרומם ולהצליח הצלחה מקצועית, ואתם יודעים כמה במכבי תל אביב, עד השיפוץ של בלומפילד, התחננו שיהיה להם אצטדיון, ועדיין לא מקבלים את הבונוס הזה. כמה במכבי תל אביב מבינים שהאצטדיון הוא כזה כוח משמעותי עבור מכבי חיפה, ומתפלאים כל פעם מחדש איך המועדון הזה לא מצליח לשדרג את עצמו מבחינה מקצועית. אז שאלתם מה יקרה אם יעלו את ה-11 או ה-15 של מכבי תל אביב בסמי עופר, אני חושב שקיבלתם פה תשובה. במכבי תל אביב היו מתים שיהיה להם אצטדיון כמו סמי עופר, עם כמות מנויים כמו בסמי עופר. אני חושב שכל... לא היה אורך הוא. רגע, אנחנו מיד נמשיך. פרסומת אחת 20 שתיים, ועד אני ממשיך איתך. אחת באתר ובאפליקציה, מחויבות, וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו בספורט ברשת בשידור חי. ציון מרילי, ניסן קיינס, רענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע. אבל בוא נדבר כאן בית"ר ירושלים, מכבי תל אביב. בוא, נתקן, המשחק הערב. נותן לכם אחד פור אם אתם רוצים. למי זה לכם? לאוהדי בית"ר. לא, אני אומר לך, מכבי תנצח הערב, מה זה ברור לי. כן. אגב, אתה יודע שאני צודק בתוצאות. גם לפי הווינר, מכבי תל אביב מקבלים 1-8, ובית"ר ירושלים. אני חוזר ואומר עוד פעם, יש רק הסתברות אחת. רונן סוויסה מציע הסרת עין הרע באופרת. קודם כל, רק הסתברות אחת. יש פה הצעות. תכף נשמע את ההרכב המשוער, מה שיגיד לנו רענן, אבל יש רק תיאוריה אחת שבית"ר יכולה לנצח. קו הגנה מבוצר. 20-25 מטר מהשאר. ביתר ירושלים קו הגנה מבוצר עם ההגנה שיש לנו. בגלל זה. נו, בחייך. הגנה מבוצר. גדי, קו אחורי, שהשחקן הכי קדמי יהיה 20-30 מטר מהשאר, יציאה למתפרצות. בלשון העם קוראים לזה בונקר. כל דרך אחרת. אני אגיד לכם מי ההגנה שתרגלו בביתר אתמול באימון המסכם, אני לא יודע אם זה גם תהיה ההגנה שתעלה. תרגלו בתור בלמים את טל בן חיים ומיקי סירושטיין, זה אומר שטל כחיל התורגל בחוץ. מגן ימני, במקום דוד קלטינס או אופיר קריאף שתורגלו במהלך השבוע, אור זהבי, ששיחק השנה בתור מגן שמאלי ובמשחקים הקודמים לא ממש קיבל צ'אנס. אז מה, זה משחק עם רגל הפוכה? ומגן, בדיוק, ומגן שמאלי, שמואל שיימן, שזה ההרכב שלו, זה המקום הטבעי שלו, עם חוליית קישור שכנראה תכלול את אופיר קריאף, את טיירה, וכמובן את דן איינבינדר. בחלק הקדמי, דן ורד ואור אינברום, המקום שלהם מובטח, והחלוץ, הייתה התלבטות
בין אנטוני ורן, שכרגע מקבל עדיפות על פני יעקב סילבסטר, שלא ממש... אני הייתי עולה עם שלושה בלמים. רגע, מה עם יעקב סילבסטר? שנייה. לא, אז אני אומר, לגבי יעקב סילבסטר שלא הפקיע עד עכשיו, אז יש הרצבה מאוד מאוד גדולה ממנו, ותרגלו לפחות אתמול וגם באימון לפניכם את אנטוני ורן במקומו. זאת אומרת, יכול להיות... הנה, סוכנו, רגע, סוכנו שסילבסטר איתנו על הקו. אנטוני ורן זה לא שחקן למתפרצות. זאת אומרת, אם אתה לוקח אותו ואתה משחק איתו אולי בתור תשע שירכז אליו תשומת לב, אבל לא... מענה, אתה יודע את הרכב של מכבי תל אביב? רגע, לפני זה, עורך הדין... אני לא חושב שמישהו יודע את הרכב של מכבי תל אביב, ואני חושב שיש כל כך הרבה אופציות שיכולות להיות, וכל כך הרבה קונסטלציות. אז אני אגיד לך שסירושטין, ומי הבלם השני שאמרת, טל בן חיים? טל בן חיים. אין לה אמת שאפ לשלישי, לא משנה מי תפתח, עטר ושכטר לדעתי. אני מסכים, אני מסכים. דור מיכה או אצילי בכנף ימין, שתי בלמים לא יכולים להתמודד איתם, חייב לשחק במערך קו שלושה בית"ר ירושלים. רגע, יש לנו איתות אבל מסוכנו של סילבסטר, עורך הדין שחר גרינברג, אהלן שחר, ערב טוב. ערב טוב. ציון מרילי, ניסן קנס, רענן ברנובסקי, סילבסטר על הספסל, הבעת אימות. לא, אמרתי שהייתה התלבטות, אני לא בטוח בזה. התלבטות, אבל כנראה על הספסל אני רואה גם ב... מה אתה אומר? גרוע מאוד. מה זה אומר גרוע מאוד? האם אתה הולך להתקשר מחר לגיא לוזון, אם הוא יישאר המאמן ולדבר איתו? קודם כל השאלה אם הוא יישאר, אתה יודע, אצלנו בכדורגל אי אפשר לדעת. אבל אני יכול להגיד לך שאתה יודע, כתופה מהצד, כמובן שאני לא אובייקטיבי פה, כן? אבל יש להגיד שאני חושב שגם ערן לוי, גם סילבסטר על הספסל בבית"ר ירושלים, גיא לוזון יהיה חייב להביא תוצאה טובה. אבל הוא לא פתח טוב את העונה סילבסטר, זה הכתובת היא על הקיר. בוא, אני אגיד לכם משהו שאני חושב ש... אני אגיד משהו, שחר, סליחה רגע, ברשותך, אני אגיד משהו שאולי שחר לא יכול להגיד. גיא לוזון לא רצה, לא בהרכב ולא בסגל, לא את סילבסטר ולא את אריק סאבו, שניהם שחקנים... בגלל זה ראיתי אתמול את אריק סאבו, השחקן הכי טוב במגרש בבאר שבע. שניהם שחקנים של שחר גרינברג, אני לא אומר שחלילה יש לו משהו נגד שחר או נגד השחקנים, אני פשוט אומר את זה כי אולי שחר לא יכול ולא נעים לו להגיד את זה. ולכן הרי סילבסטר מתנדנד בין הספסל להרכב, ואני חושב שזו טעות, כי חלוץ צריך לקבל חיבוק ולקבל לביטחון, ואחרי שיכנס לו שער אחד, ראינו בשנה שעברה כמה תוצרת הוא יכול לתת, ואיזה שחקן רבגוני וממש מצוין, יעקב סילבסטר. אני לא מכיר, א', אתה צודק בהכל. דבר שני, אני חושב שאין שחקן כדורגל, אף דקה חלוץ, כל שחקן כדורגל, שבלי ביטחון יכול להביא את התפוקה שאנחנו מצפים שהוא יביא. קנה לגבי סילבסטר, אתה יודע, החלוץ זה על אחת כמה וכמה, ואם נכון. לא נותנים, אז זה קשה. נכון. וזו בעיה של ביתר ירושלים. להשאיר גם את ערן וגם את סילבסטר על הספסל, ואתה יודע, אתה בא בתור אנדרדוג שבא להתגונן, אתה תקבל בראש, בטח פה בית. תקשיב, אם המשחק היום ייגמר בניצחון של ביתר ירושלים, אז אין לנו הרבה מה להגיד, חוץ מלמחוא כפיים לגיא לוזון. רענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, אמור שלך על תוצאה ערב, שתי הקבוצות שלך. אני חושב 2-1 מכבי תל אביב, בכל זאת העדיפות של איביץ' על הקווים וגם של הסגל שלו. אז גיא לוזון יהיה מאמן מחר? מחר כן, לא בטוח שבמחזור הבא גם. אם הוא מפסיד כמובן. רענן, תודה רבה לך, יקירי, שיהיה לך ערב טוב. בכיף, שבוע טוב, להתראות. שחר, תישאר איתנו, פרסומת 1:20 שניות, ואנחנו מיד עוברים גם לבאר שבע. מיד יהיה איתנו... מה עם הפועל חיפה? בהמשך. איציק, קבוצות תחתית בסוף, תמיד זה בסוף. איזה קבוצות תחתית? מה הבדל במכבי חיפה לפועל חיפה נקודה? מכבי חיפה מועדון עם 30,000 אוהדים. הפועל חיפה מועדון עם 4,000 אוהדים. 4,000 מחמטה. אתמול היו 4,000. פרסומת אחת וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי. תוכנית משודרת בין דף הפייסבוק 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט והאפליקציה של רדיו חיפה 107.5, לחצו על לשונית הספורט ובכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות. עורך הדין שחר גרינברג, סבא מרוצה עכשיו בבאר שבע אחרי הניצחון אתמול? כולם מרוצים בבאר שבע אחרי הניצחון אתמול. כן, אבל שלא יתלהבו מזה יותר על המידה. אני חושב שאם באר שבע, אם באר שבע ידבקו... 4-1, אתה לא יכול לא להתלהב. כן, אבל לא כל יום הם יקבלו קבוצה כמו מכבי פתח תקווה. גם אתה קיבלת את מכבי פתח תקווה. אני לא דוגמה, מכבי חיפה לא דוגמה.
אבל מכבי פתח תקווה זו קבוצה... מכבי חיפה לא קבוצה דוגמה. היא לא קבוצה צמרת. היום היא לא דוגמה. מכבי פתח תקווה זו קבוצה שנותנת לשחק, קבוצה שמשחקת כדורגל פתוח, יש לה שחקנים יצירתיים, בניון וסולומון, יותר מדי שחקנים רכים באמצע. אני אומר לך שבאר שבע מול הצפיפות, עם השחקנים... אוי, יש לי שאלה אחרת לשחר. עם השחקנים האלו אליהם קשה. וואי, שכחתי רגע. שחר, אתה יודע, בפתיחת התוכנית, הרי פעם קנינו את שחר גרינברג, אתה נציג הבעלים, מכונה אצלנו פה. Okay. שחר גרינברג זכה פה להיות נציגו של אלי תביב בתוכנית, נכון? שחר, תגיד לי, אני העליתי פה מצב היפותטי, שאני מקווה שלא יקרה, אין לי שום דבר נגד אלי תביב, אבל שום דבר, אני לא מכיר אותו, אבל אני רוצה שיאנקה לשחר יישאר פה. יש מצב שאם יאנקה לשחר אומר, אוקיי, זה מה שאתם רוצים, מועדי מכבי חיפה, שאני אלך, אני הולך, ובא אלי תביב? שאלה קשה. מועדון גדול. הוא היה בפועל תל אביב, היה בית"ר ירושלים. כן, אבל מועדון גדול. אבל אני חושב שכדי לקחת את מכבי חיפה, יצטרכו להשקיע הרבה מאוד כסף. ואני לא יודע אם אלי שם. יש לו 26 מיליון שקלים, כבר יש לו מחוגג. זה לא 20% זה מה שצריך להשקיע. 26 מיליון זה האוכל. אני יכול להגיד שאם למכבי חיפה הייתה דמות כמו אלי תביב בתוך המערכת, אז אני... מקצועית, אני אמרתי פה שזה יכול להיות לברכה. מקצועית. הוא היה מדבר עם איתי מרדכי, הוא היה מעביר לו את ההנחיות גם כן בקשר, או שבטלפון שלו? איך זה היה הולך? אוי, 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 אוי. אתה לא רואה אותה עם האוזניות שם? אני רואה את הבדיחה הזו, זו בדיחה עצובה. ציון, אסור לך להגיד את זה. אוקי טוקי. למה? עכשיו אתה לא יכול להגיד את זה. אני יכול הכל. מה קרה? מה יש? מה, אני עובד איפשהו? שחר, מה עם מקסים? יושב על הספסל בפול חיפה, אתמול עלה איזה, אמנם אני מכבד כל שחקן באשר הוא, אבל עלה ילד צעיר מהנוער לפניו, מה עושים לו איזה זובור כדי שיחתום? דיברנו איתו על זה ביום רביעי. לא, אבל השאלה אם זה בשביל שהוא יחתום, הם מייבשים אותו. לא, אנחנו מסוכמים כבר. אנחנו רק מחכים למר קאט שינחת בארץ, ואני חושב שהכל יסתדר. לגבי מקסים, אני יכול להגיד לכם בכלליות לגבי הפול חיפה, אני שמעתי היום בבוקר מגיד של גבי, את אלי לבנטל. עוד מעט הוא יהיה איתנו להרחיב איתו, כן. אז אני חושב שבמה שהוא אמר, אתה יודע, במשפט הוא צודק, כל הדברים הטובים שהיו שנה שעברה, מגיע קרדיט להפועל חיפה ולניר, וגם במשחק האחרון הטעויות, זה היה טעויות שאתה יודע, ניר יצטרך לתת את הדעת עליהם. אני מאוד מקווה שהפועל חיפה, אתה יודע, אנחנו דנים בזה ודשים, ואומרים את זה כל פעם מחדש, זה כבר קצת נמאס, אבל אני מאוד מקווה שהם יבינו שבאמת... שחר, תודה. אבל אנחנו רואים, יש לנו איתות מבאר שבע, איתות מהקבוצה המצליחה, שחוזרת להצליח, הפועל באר שבע, אז שחר גרינברג, עורך הדין שחר גרינברג, סוכן הסוכנים, תודה רבה וערב טוב. ערב טוב. פרסומת אחת ואנחנו מיד עוברים לבאר שבע. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, כן. מה, רגע ציון, מה אמרת שמה? אמרתי שזהו. מה יש להגיד? רק ברשותך, ממש 20 שניות על הפועל חיפה, זה חוכמה, אתה יודע, להגיד את הדברים עכשיו, אבל אני אמרתי את זה בהתחלת העונה, וגם ביום שישי האחרון. הפועל חיפה בסגל שיש לה, מועמדת ודאית, לירידת ליגה, יכולים להגיד מה שרוצים. רגע, בוא נעבור רגע לבאר שבע, אני לא אומר את זה עוד פעם בגלל שאני רואה את מכבי חיפה, אלא בגלל שאני רואה את הדברים מקצועיים, ונתתי 2-0 ומעלה לסכנין. איציק אלפי, וואן, אהלן ערב טוב. אהלן חברים. איך נשבו האוויר לרווחה, איך עכשיו נושאים לרווחה והפועל באר שבע? חבל לך על הזמן, גדי. תראה, הניצחון אתמול שחרר הרבה הרבה לחץ והפועל באר שבע. נכון. חיכו לניצחון הזה כל כך הרבה זמן, והמשחק עצמו נפתח בצורה הכי נוראית שיכולה להיות. גם כן השעה הראשון של גדי קניוק, אחרי זה החמצת הפנדל של שיר צדק. זה רק מראה כמה באר שבע היא קבוצה חזקה מאוד. חזקה מאוד בטרנר, צריך לקחת את זה בחשבון. לא, חזקה מאוד מנטלית, עזוב כרגע את ההצגה. אני אומר לך שלא כל יום יקבלו קבוצה שרוצה לשחק כמו מכבי פתח תקווה. עדיין עם קבוצות שמצופפות יהיה להם מאוד מאוד קשה. מי המשחק הבא של באר שבע? הפועל רעננה בטרנר. הבנת? בטרנר בסדר, פרקו אותם. הבנת? אז הם מקבלים ביחד, מתחילים להמריא עכשיו. יפה. הפועל רעננה זה קבוצה של ליגה לאומית. והפועל בן שבע מאוד מרוצים מהיכולת, הם חיכו לניצחון, אתם יודעים, ניצחון משמעותי, שייתן הרבה ביטחון לשחקנים. מה עם בן סער? בן סער, יקיר העיר.
זהו, אז בן סער אתמול כיכב וסתם הרבה פיות. אז רגע, הוא לא יגיע למכבי חיפה בינואר? לא, תשובה לא. הכל יכול להיות, הכל... אני לא מאמין, איזה יגיע. הכל יכול להיות, אל תפסלו שום דבר. מה, באמת? גם עכשיו? לא, לא, לא. תראה, אנחנו ראינו את ההתנהלות של הפועל באר שבע בקיץ, ואנחנו ראינו הרבה מהלכים ש... באמת, גם עכשיו אנחנו מתקשים להבין אותם. קלפי, אם בן סער נותן עוד 6-7 שערים עד ינואר, הקהל כמו לא אפשיך לחלוטו. גם אם בן סער רצים, אתה יודע, ולא יודע מה עושה לברק בחר ואלונה, הוא נשאר בבאר שבע. זה אני מסכים. אם אמא שלו תעבור, אם תתלה שלטים בטרנר נגד אלונה, הייתי שהוא יישאר שם. אמא שלו מותר. מה אתה רוצה? זה מה שאומרים. לאמא שלו מותר הכל. לשחקן. אני לא יודע, אין לי מושג מה אתה מדבר. ולכאורה. לא יודע, אין לי מושג. ברן, שומע זה פעם ראשונה, אין לי מושג מה אתה מדבר. כן. שורה תחתונה, אבל חברים, בן סער אתמול באמת כיכב והפועל בן שבע, צמד שערים מריבים, נראה נפלא, נראה שכל המצב הזה בסופו של דבר עשה לו רק טוב, וברק בחר... תהילה אדירי כותבת, בן סער הוא שלנו. הוא שלהם, אתה יודע למה? בגלל שיש הולנדי במכבי חיפה שלא יודע להעיז ולא יודע לחוץ על הכפתור מתי שצריך. כי הוא היה צריך להיות במכבי חיפה. אתה איפה אתה בכל התמודות? אני משרח הענפים במועדון. איזה קשרים? ככה אחריות. יש אחד ש... מה, הוא הגזבר של המועדון? יש אחד שמקבל אחריות מקצועית שמה, והוא מנע מיאנקה לשחר להביא אותו את בן סער. אמרו, אין מספיק זמן. אני זוכר החלונות של העברות שבדקה האחרונה מכבי חיפה מוביל את זה כאן. אז אין מספיק זמן. אני יודע, ככה אמרו. שרוצים צריך ארבע דקות. אין מספיק זמן לחכה לינואר. ארבע דקות. אז הנה, שהברזל חם היו צריכים לתת עליו מכות. עכשיו יחכו, העברה בחינם, השחקן הכי טוב בישראל, העברה בחינם. אולי, בעקבות זה, מוחמד עוואד, יצא שחקן יותר טוב, שאם בן סער במכבי חיפה, אלו שעשו את הטבלאות האפקטיביות של מכבי חיפה עם חיימוב, בלי ואים, שעשו טבלה עם בן סער במכבי חיפה. תגיד לי, איך מתעסקים בבאר שבע למה שקורה עם חיימוב במכבי חיפה והשערים? שקורה, מה לעשות? תראה, האמת שאתמול, בוא נאמר, יצא להרבה אוהדים ולהרבה אנשים לראות את השער שספג גיא חיימוב ממש בדקות הסיום, בזמן שבטרנר התכוננו לפתיחת המשחק. לא היה נעים לראות את השער שחיימוב ספג אתמול, אבל אני חושב שגיא חיימוב... לא נורא, לא נורא. לא נורא בכלל. אני אומר לכם, לא נורא, השער הזה שטויות. גיא חיימוב יעזור עוד הרבה למכבי חיפה. מעבר לזה שהוא שוער טוב, הוא גם... בן אדם נפלא, הוא מאוד טוב, וזה רק יכול לעזור בטווח הרחוק למכבי חיפה. כמובן שעכשיו... רגע, אין העברה בבאר שבע משהו, כי שעה אנחנו מדברים ואין כלום, לא העברתם אף אחד? עדיין לא, עדיין לא, אבל אני מניח שעוד חודש הדברים כבר התחילו לזוז. להפועל באר שבע עדיין לא אמרו את המילה האחרונה בכל מה שקשור למהפכה שהתחילו... המהפכה בהפועל באר שבע, אבל אתמול... הכי מרוצים בהפועל באר שבע, גם היכולת של נג'ל אסלבנק, אריק סבו, גם כן דיה סבא, סוף סוף כבש ששעה ראשון, היה מאוד מאוד חשוב לברק בחר שהשחקנים החדשים ייכנסו לעניינים מאחר ואתם... אהבתי את הציוות בין אסלבנק לבין סבא. אבל איציק אלפי וואן, המון תודה, שיהיה לך ערב טוב יקירי, תודה רבה. תודה חברים. תחגגו, פרסומת אחת 20 שניות ואנחנו בהפועל חיפה, מיד. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, אנחנו בפול חיפה, ציון מרילי, ניסן קנס, אלי לבנטל, פרשננו, אלן אלי, ערב טוב. אלן, ערב טוב. זהו, חוזרים לתחתית. שמע, מה שראינו אתמול זה היה... זה היה ביזיון. ניר הגדיר את זה נכון, אבל אני לוקח את כל הסופרלטיבים שנתנו לניר בשנה האחרונה שבנה קבוצה בדמותו, בצלמו. אנחנו ראינו אתמול קבוצה שהיא לא בדמותו ולא בצלמו של ניר קלינגר, ואני מפיל את כל האשמה עליו, ואני אסביר במקצועית. הפועל חיפה הייתה קבוצה בשנה שעברה שספגה מעט מאוד שערים. שוער מעולה, בלם שהיום נבחרת רומניה, וניסו קפילוטו שהוא זמן לנבחרת, והיה פצוע. אבל כל זה בא בזכות ששיחקו עם שני קשרים דפנסיביים שעבדו במגרש ללא לאות. הגיעו מעט מאוד להגנה של הפועל חיפה. היום כשמגיעים להגנה לא כל כך מהירה של הפועל חיפה, שחקנים מהירים כמו סכנין, וניר נתן לזה יד אתמול, כי הוא שיחק עם חודדה שהוא בכלל לא דפנסיבי, והוא שיחק עם גל הראל שיש לו נטייה לעלות קדימה כל הזמן, אז הפועל חיפה הייתה חשופה, והכותרת שלי, ואמרתי אותה היום בבוקר,
הכותרת שלי היא שהפועל חיפה הפסידה רק 3-0, כי אם זה היה נורמלי, זה היה צריך להיות 5, היו מקבלים את הסתירה בזמן ובמקום לפני הפגרה, והיו מבינים שבלי להשקיע במגרש, ובלי לרוץ, ובלי להילחם על כל כדור, ובלי לעשות עבודה הגנתית, אי אפשר לנצח משחקים. הנה, וציון הרילה, אתה מכיר, סליחה, ניצא, אתה מכיר הרי את קלינגר, הוא מסוגל להוציא את המעבוד הזה עכשיו? א', הוא מסוגל, אבל הוא גם צריך עזרה. הוא שחרר הרבה שחקנים, לא ביוזמתו ולא ברצונו, ולא הביא שחקנים טובים, ופה יש בעיה. אני חושב שיואב צריך לתת לו יד בשביל לצאת מכל הסחרור הזה כלפי מטה. אלי, אתה יודע שאני מאוד מאוד מעריך את דעתך המקצועית. אני חושב שיש אשמה גדולה מאוד לקלינגר, אבל האשמה יותר נכבדה היא ליואב קץ. אני לא יודע מה הם חשבו עם השחרור של שחקנים, שהרבה הקלו ראש, אבל לשחרר את הקפטן ואת החלוץ המרכזי שלך ואת המגן השמאלי, ואם אנחנו לוקחים את חנן עוד מינואר, כמה כלים היו להפועל חיפה? אבל אלי, אתה הרי תהיה פה השבוע באולפן, איך הפועל חיפה תצא מהמשבר? לפני שנקדיש את התוכנית, אתה תהיה איתנו הרי במהלך השבוע באולפן? הפועל חיפה תצא מהמשבר אם ניר יחזור לבסיס שלו. שני שחקנים דפנסיביים, סויסד וזה ששיחק את הבלם, ישחק בקישור, הרי לשחק בלם כי קפילוטו פצוע, יהיה קישור חזק, הגנתי, כך הוא יצא מהבוץ. עדיין אבל חסר איכות בחלק הקדמי כמו מכבי חיפה. אני חושב שהפועל חיפה תאבק נגד הירידה, זו דעתי. הפועל חיפה תאבק נגד הירידה. כמו שהיא נראתה אתמול? חלשה מאוד. חלשה מאוד. אלי, תסלח לי. כמו שהיא נראתה אתמול, זה קטסטרופה, לא חלשה. זה להיאבק נגד הירידה. רק 3-0, היה צריך להיות 5-6. כן. אבל אני מאמין בניר. אלי מכיר, הוא מכיר את הפועל חיפה. ברור. ברור. אני מקווה שהיא תישאר בליגה השנה. אני מאוד מקווה. לא, אני בטוח שתישארו. מה זה? לא יודע, לא פשוט. גדי, איפה הלכת? נו, באמת. יש קבוצות, הפועל חיפה שתרד ליגה, נו, באמת. למה לא? לא, לא, לא. לא, לא, לא. זה רחוק. זה רחוק. התאמר שלי בדיכאון מהקבוצה. בוא נאחל להם בהצלחה, שיתחילו לעלות מעלה מעלה גם. באמת על השבוע תכי שיעורי בית, תהיה כאן באולפן, ננסה נתח את המצב של הפועל חיפה גם. אבל שזה רק ספורט. אלי לבנטל. תודה רבה לך וערב טוב, יקירי. ביי. זהו, אנחנו מסיימים. ציון מרילי, ניסן קניאס, אבירם מויאל, אני גדי נס, להשתמע מחר בחמש, כאן בספורט ברשת.